שבוע שעבר 28, 24, אהלן עומר. אהלן אפי, מה שלומך? בסדר גמור, אנחנו כמובן מקווים לניצחון ישראלי. 2-0. עוד עצירה מצוינת של טפר. טפר ממשיך את המומנטום החיובי מאוד שלו מהמשחק להגנה. וטפר ממשיך ביכולת מצוינת. פתיחה חזקה וטובה מאוד של ישראל. 5:30, 2-0. הם לא הצליחו להכניע אותנו גם שהם היו בחיסרון. וטפר ממשיך ביכולת מצוינת, מדהים. טיים טפר ביכולת. להיות בעצם 4 מסירות. ולא 6. טפר ממשיך ביכולת המצוינת שלו. פשוט מדהים, מדהים, מדהים טפר. דן טפר, השוער שלה. בסוף אנחנו מתמודדים פה על עלייה לעוד שלב פלייאוף. הנה עוד עצירה של טפר. כמה זה חשוב היה עכשיו. הנה אנחנו עכשיו רואים שהמומנטום חוזר אלינו, ואנחנו בספורט בעיקר. לא, היה גול. כן, מזל שהריבה. היה גול, נדב נזרי. עם שחקן הפינה גם של שחקן הפינה של מכבי ראשון. וגול שני ברצף. ברצף, יפה, מדהים. הנה טפר, הנה טפר, וטפר ממשיך ביכולת המצוינת שלו. זה ממש אינסטינקט עם העצירות האלה, ככה. יופי של הגנה של הנבחרת, הגנה מצוינת, טפר מצוין. ומלשינסקס, אתם רואים את האכזבה. פשוט מחטיא, הם פשוט מחטיא, טפר נראה לי יכול לצאת מהשאר, והם יופי של עצירה של טפר, שוב, עצירה מצוינת של טפר. הסתבך ברשת. כן, נראה כמו דג שם, אבל כיף לראות אותו. כיף לראות אותו, יופי של הגנה, לא לגעת, תנו לטפר, וזהו, אין, אין. זו תצוגה של השוער שלנו, פשוט. וזה התקפה טוב של הנבחרת, זזים טוב. טפר בטפר כמו טפר, פשוט. כן. פשוט ממגנט את הכדורים אליו. זה בדיוק, זה מה ש... אתה יודע, אם תשאל אותי תוכנית משחק, צמצמו את האמצע. סניאנס מצליח להשתחרר, הופ, הופ. עכשיו הנבחרת צריכה להיות גם חכמה בהגנה, כי לפעמים מהאטרף הזה אפשר להתחיל לעשות שטויות, אפשר להתחיל לצאת לעבירות של שתי דקות מיותרות. פה צריך את המבוגר האחראי שיבוא ויאפס רגע את כל הנבחרת.